הכנתי את הקדמית של הברסט ואת הגב. אני שם את הקדמית על בד של המכנס ואת הגב על סטן. הגב הוא בקיפול בד והקדמי מהצד הפתוח. הברסט הוא עם כפתורים כפולים. עכשיו, בשביל הקדמי אני צריכה עיבודים וביטנה. לכן ציירתי עוד גזרה דומה. ציירתי את העיבוד, שזה כל החלק הזה, ועיבוד לסיבוב את השחי. מה שנשאר באמצע זאת ביטנה. תכף תראו איך אני מראה את זה על חתיכה בד אחרת. הגב הוא יהיה פעמיים בטנה, אז אני לא צריכה עיבודים. ובתפירה תראו איך זה מתחבר הבטנה עם הווסט. אוקיי, בבד שמנו את החלק הקדמי על שתי בדים, זה העיבוד של הסיבוב הצ'כי, זה העיבוד של החלק קדימה וזה החלק הזה. גם על קיפול בד ארבע פעמים, ככה נקבל פעמיים גב, וזה והחלק הזה, זה הבטנה של המרכז הקדמי. זה שזה כפול 2, זאת אומרת שאחד זה הבטנה, והשני זה הגב. בהמשך נראה לכם איך לתפור את זה. כדי להתחיל אנחנו נתפור את המתפרים, גם פה, גם שם וגם פה. כדי להתחיל עושים את הכיס, במקרה שלנו זה כיס לא אמיתי, אבל אפשר לעשות גם אמיתי. אחר כך ניקח את העיבוד של החלק המרכזי ואז שמים את זה ואת העיבוד של בית השחי. בעצם זאת התוצאה, אנחנו נתפור ככה מסביב עד פה ועד פה, אותו דבר, מפה עד פה, לא לתפור כאן, לא לתפור פה, לא פה וגם לא פה. בעצם הבטנה היא באה בין זה לזה, זאת אומרת, אני אחר כך לוקחת את החלק הזה, תופרת עד למטה, אותו דבר. אני תופרת את החלק השני, עד שאני מגיעה פה למטה, אני תופרת פה, ופה עם זה, אותו דבר זה עם זה. ואז נראה אחר כך איך אנחנו מחברים לזה את הגב. זה החלק הפנימי של הווסט שאנחנו
מחבר עם הצד. ככה. לשני. בצד השני. ואת החלק למעלה עם הכתף. עם הכתף. ואחר כך ניקח את החלק החיצוני, גם נחבר אותו, אותו דבר עם הגב, ואחר כך נסגור את הכל. בשלב הזה אנחנו נתפור מפה בערך, ככה מסביב, ככה וככה גם בצד השני, זה המרכז הקדמי, עד כאן, ואז נראה מה, איך אנחנו מתקדמים. תפרנו את העיבוד עד לפה, עכשיו אנחנו נעבור לתפירה פה מסביב, שבעצם היא צריכה לצאת כל מסביב בצורה כזאת. איך אנחנו עושים את זה? אני נכנסת מפה. עכשיו צריכים לדפור פה. אני נכנסת מבפנים. לוקחת את זה, חופפת. מקטרת אותו ככה, ו... וממשיכה הכל מסביב בסיבוב בית השכי. פה אני שמה תפר על תפר.
ממשיכה ומוציאה החוצה כמה ש... אני... אחרי שתפרתי מה שסימנתי, אז בעצם אני אשלים את הלמעלה ואני אראה לכם איך. אחרי שתפרנו פה מסביב, בעצם אני שולפת את הכל מפה. ואבנה על ייעוץ. זאת התוצאה. עכשיו נעשה פיקים ונגייץ. כמובן נעשה את זה גם בצד השני, כעיקרון מבפנים אנחנו תפרנו את זה שוב בצורה כזאת, על ידי זה שהפכנו את זה.